ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לסמי עופר, ברוכים הבאים אל הסיבוב השלישי של מוקדמות ליגת האלופות. אפולון לימסול מגיע לכאן ופוגשת את מכבי חיפה, אולי אולי בדרך לפעם שלישית בליגת האלופות עבור מכבי חיפה. מוחמד מעביר את הכדור, נתן אבי משחרר אותו אל פיירו, פיירו ירוץ, פיירו יגיע לכדור הזה, ופיירו שועט כל הדרך, פיירו צריך למסור עכשיו, אוליבות, הוא בועט, הוא בועט, הוא מחטיא. וזה משהו שלא ראינו ממנו ביוון, כוח פריצה. סונגרן, שוב, תראו כמה שחקנים בתחילת מול הכדור, קשה מאוד לעבור ככה. נתן אבי משחרר את זה לשרי, אולי דרך ביתה, אולי דרך הגבעה, פיירו! והכדור בעמוד, הנה זה בא! נבדל. אני לא רואה פה נבדל. אולי בנגיחה הזאת. רגע, עכשיו. הנגיחה השנייה. הכדור הראשון של צ'רי, כדור ענק, פיירו לא פגש אותו מספיק טוב. איכשהו זה מגיע שם לחזיזה, אבל חזיזה היה האיש שהיה בנבדל בכדור השני. הנה, הלחץ של פיירו, ועכשיו חמאס. תנו לו להסתבך, תנו לו להסתבך! חזיזה מעביר, וזה לא נכנס. וחזיזה, שהיה מהיר מאוד בחטיפה, לא היה מהיר מאוד, לא היה מהיר כמו שצריך בהמשך. יופי של קצב בסמי עופר, אחרי דקות קצת פחות טובות של מכבי חיפה, היא שוב נכנסת לקצב, הכדור של צ'רון שרי, פיירו בן שלושה, שרי עכשיו שועט קדימה, מעביר את הכדור לפיירו, פיירו לבו נבדל, פיירו מול השאר, מזווית קשה בועט, עדיפה, שרי בחוץ! זה מתקרב, זה מתקרב. סמת של קורנו, חזיזה מקבל את הכדור, מעביר אותו, וזה הולך פנימה! תודה רבה אומר חזיזה, ו-30 אלף צופים אומרים תודה לדולב חזיזה, גם אם זה כדור טועה, זה בדיוק כמו המהלך הכי טוב שראינו קודם, וזה 1-0, מכבי חיפה. שון גולדברג, שרי עושה תנועה, הכדור של קורנו, וקורנו מעביר, וזה מגיע אל פיירו עם הסיבוב, פיירו והניסיון! הרגש בירוק, עלי מוחמד, 2-0, בסמי עופר, מכבי חיפה, עושה בינתיים בדיוק מה שעשתה לפני שבוע. הצגה! והנה שרי, שרי מעביר את הכדור. עכשיו דין דוד, ודין דוד בועט! כמעט, כמעט השלישי. והנה עוד חטיפת כדור. נטע לוי משאיר את זה. חזיזה מגיע, חזיזה יסיים! כמעט! ועכשיו שרי, יש כאן כרטיס צהוב וגם כרטיס אדום. מכבי חיפה רוצה עוד, הנה הכדור עולה, דין דוד לא מצליח לכבוש, אבל שוב שרי, עוד ניסיון, הכדור של נטע לוי, איזו קטישה, שוב דין דוד, פיירו ממתין במרכז, דין דוד מעלה, והנה זה בא! תסתכלו על השמיים, זה מטוס? לא! זו ציפור? לא! זה עלי מוחמד! אף מתעופף באוויר ונוגח את ה-3-0 של מכבי חיפה, פשוט מטורף פה. דין אשרי מעביר את הכדור לאצילי, ואצילי משחרר אותו אל פיירו, ופיירו למרכז, אצילי! איזה שוער בשער, יובנוביץ', שאין לו ערב גדול, אבל עכשיו הוא לקח כדור. אבו פאני כבש את הרביעי בשבוע שעבר, עכשיו מעביר את הכדור לגולדברג. והנה הרביעי! בטח! בטח הרביעי! 4-0! מכבי חיפה! וזה היה כל כך פשוט!
וזה פיירו שנועץ עוד מסמר ברשת של אפולון לימסול. חגיגה גדולה. עכשיו גולדברג נסה להעביר את זה אל צ'יבוטה, וצ'יבוטה בנגיעה טובה אל אבו פני, ואבו פני עם עוד נגיעה טובה, ועכשיו הוא קביצה לעמוד. ריקוד המכונה, אין הגדרה אחרת לחגיגה, להצגה, לדבר הנפלא הזה שנקרא מכבי חיפה. שבוע אחר שבוע, זה לא מקרי, זו מכונה. איזו הצגה.